שלום לכולם. במדריך הזה נלמד איך לקחת חלל ריק ולהפוך אותו לחדר מעוצב באמצעות שילוב של מספר תמונות בעזרת AI. זה פשוט יותר ממה שאתם חושבים. נתחיל בלוח הבקרה הראשי ונבחר בכלי הייעודי שילוב תמונות עם AI. השלב הראשון הוא להעלות את התמונות שלנו לסביבת העבודה. אני גורר לכאן תמונה של חדר ריק שתהווה את הבסיס שלנו, ומוסיף תמונות נפרדות של הפריטים שאני רוצה לשלב, במקרה הזה, שולחן קפה וטלוויזיה. עכשיו, שלב חשוב. אנחנו צריכים להגדיר למערכת מהו החלל המרכזי. נלחץ על תמונת החדר, ואז על כפתור, קבע כחדר בסיס. זה מבטיח שה-AI ימקם את הפריטים בתוך החדר הזה. לאחר מכן, נבחר את הפריטים שאנחנו רוצים להוסיף, פשוט על ידי גרירת העכבר סביבם. ועכשיו, לחלק היצירתי. בתיבת הטקסט נכתוב הוראה ברורה ופשוטה. למשל, הוסף לי את המוצרים לסלון שלי, ונלחץ על כפתור צור עיצוב. המערכת עכשיו מאבדת את הבקשה, ותראו את התוצאה המדהימה הזו. שימו לב איך ה-AI לא סתם הדביק את הפריטים, אלא התאים את התאורה והפרספקטיבה, ואפילו הוסיף ביוזמתו שידה מתאימה מתחת לטלוויזיה. אבל מה אם ירצה לשנות משהו? היופי הוא שאפשר להמשיך ולערוך. נבחר את התמונה החדשה שנוצרה, ונכתוב הוראה נוספת, כמו הסר את השולחן מהסלון. והנה, תוך שניות, קיבלנו גרסה חדשה ומעודכנת בדיוק לפי הבקשה שלנו. חשוב לדעת שכל העיצובים והגרסאות שיצרתם משמרים אוטומטית בגלריית החדרים שלי, כך שתמיד תוכלו לחזור אליהם.